אנו נמצאים כאן במרוץ אייל, במקום ה... רביעי כללי. רביעי כללי זה יפה. בסדר. בסדר? למה ציפית להישג טוב יותר? לא, בסדר. זה מספיק. מה התוצאה שקבעת? 16-56. ידעת תוצאות טובות יותר במרחק הזה? לא, זה פעם הראשונה שלי. פעם ראשונה, בסדר, יש עוד הרבה זמן להשתפר. כן, יש הרבה זמן להשתפר. הגעת מספר שניות אחרי מקום שלישי, לא? כן. כמה? בארבע שניות, מה? היה קרב בסוף? היה פייט? בסדר, כן. אתה בטח רוצה בפעם הבאה אתה לקחת את המקום השלישי, ואפילו טוב יותר. למה לא? נעשים. כמה שיותר משפרים זמן. יש לך איזושהי מטרה כלשהי? כן, למה לא? יש לי מטרה ב... כן, יש לי מטרה. מהי? להגיע לאולימפיאדה, מה? חלום שכולי תקווה שהוא יתגשם, אולימפיאדה זה פסגת שאיפות האתלט. כן. טוב, שיהיה לך המון בהצלחה. תודה. תודה.